פרק מ"ה. כה אמר אדוני למשיחו לחורש, אשר החזקתי וימינו לרד לפניו גויים, ומותני מלכים אפתח, לפתוח לפניו דלתיים, ושערים לא יסגרו. אני לפניך אלך, והדורים איישר, דלתות נחושה אשבר, ובריחי ברזל אגדיה. ונתתי לך אוצרות חושך, ומטמוני מסתרים, למען תדע כי אני אדוני הקורא בשמך אלוהי ישראל. למען עבדי יעקב וישראל בחירי, ואקרא לך בשמך, אכנך ולא ידעתני. אני אדוני ואין עוד זולתי, אין אלוהים. אעזרך ולא ידעתני, למען ידעו ממזרח שמש וממערבה, כי אפס בלעדי, אני אדוני ואין עוד. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני אדוני עושה כל אלה. הרעיפו שמים ממעל, ושחקים יזלו צדק, תפתח ארץ ויפרו ישע, וצדקה תצמיח יחד, אני אדוני ברטיב. הוי רב את יוצרו, חרס את חרסי אדמה, היאמר חומר ליוצרו מה תעשה, ופעולך אין ידיים לו. הוי אומר לאב מה תוליד, ולאישה מה תחילין. כה אמר אדוני קדוש ישראל ויוצרו, האותיות שאלוני, על בני ועל פועל ידי תצבוני. אנוכי עשיתי ארץ, ואדם עליה בראתי. אני ידי נטו שמים, וכל צבאם ציוויתי. אנוכי העירותי הוא בצדק, וכל דרכיו איישר. הוא יבנה עירי וגלותי ישלח, לא במחיר ולא בשוחד, אמר אדוני צבאות. כה אמר אדוני, יגיע מצרים וסחר כוש וסבאים, אנשי מידה עלייך יעבורו ולך יהיו, אחרייך ילכו, בזיקים יעבורו, ואלייך ישתחוו, אלייך יתפללו, אך בך אל ואין עוד, אפס אלוהים. אכן אתה אל מסתתר, אלוהי ישראל מושיע. בושו וגם נכלמו כולם, יחדיו הלכו וכלימה חרשי צירים. ישראל נושע באדוני תשועת עולמים, לא תבושו ולא תקלמו עד עולמיעד. כי כה אמר אדוני בורא השמיים, הוא האלוהים יוצר הארץ ועושה, הוא כוננה, לא תוהו ורעה, לשבת יצרה, אני אדוני ואין עוד. לא בסתר דיברתי במקום ארץ חושך, לא אמרתי לזרע יעקב תוהו בקשוני. אני אדוני דובר צדק, מדיד משרים. היקבצו ובואו, התנגשו יחדיו פליטי הגויים, לא ידעו הנושאים את עץ פסלם, ומתפללים אל אל לא יושיע. הגידו והגישו, אף יבעצו יחדיו, מי השמיע זאת מקדם, מאז הגידה? הלא אני אדוני ואין עוד אלוהים מבלעדי, אל צדיק ומושיע, אין זולתי. פנו אלי והיוושעו כל אפסי ארץ, כי אני אל ואין עוד. בי נשבעתי, יצא מפי צדקה, דבר ולא ישוב, כי לי תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. אך באדוני לי אמר צדקות ועוז, עדיו יבוא ויבושו כל הנחרים בו. באדוני יצדקו ויתהללו כל זרע ישראל.